ג'ון משפשף חזק חזק את עינו. מה קרה לך? שואלת מיס ג'ולי. זה שום דבר, עונה ג'ון. זה רק משהו קטן שנכנס לי עמוק עמוק לתוך העין. שב, מצווה עליו מיס ג'ולי ומתחילה להתקדם לעברו. ג'ון מתיישב, הוא בולע רוק. היא מקרבת את פניו אל פניה, הוא מרגיש את הבל נשימתה, עד ש... שלושה וחצי שבועות של סרטים שכדאי לראות. בין הסדינים, בקרוב, ב-S3 וב-SVOD.